פייק 20. טוב, שמי סיפור. נו. כבר כמה חודשים, דכדוך, זה, את יודעת, דאונים, בכי, לא נשלט, בלי קשר לכלום. קיצר, בסדר, חיה ככה את החיים, סובלת בשקט, מה שנקרא, כמו כולם, כולם עוברים את זה, המצב, חרבנה, זה, כמו כולם. מותר להגיד חרבנה? מותר להגיד חרבנה. אוקיי. יום אחד אני קמה בבוקר, לא יכולה לזוז, אבן, כל השכמות, לא מצליחה לסובב את הראש, ימינה, שמאלה, לקחתי נשימה עמוקה, אני יודעת איך להתמודד עם זה, אני סטודנטית לנטורופתיה, שנה שלישית, כאילו מה, כבר יש לנו קרם מגנזיום שהכנו, יש לנו שמנים, יש לנו צמחים, יש לנו מיינדפולנס, זה לא ישבר אותי מה שנקרא. התחלתי עם הקרם, איזה, מורחת, אסף מורח לי, עושה מדיטציה, מדמיינת ריפוי, מדמיינת שחרור שרירים, מה לא? כלום. קיצר, יומיים רצופים לא ישנתי, אמרתי, די. ופה, משבר אמונה, גדול. בתחום, בנטורופתיה, ברפואה משלימה בכלל. אני לא יכולה לפתור כמה שרירים דפוסים, זה לא הגיוני, משהו פה לא הגיוני. האם כל מה שלימדו אותי הוא שקר? בתחושת כישלון, איך אני לא מצליחה לרפא את עצמי, איך אני מצליחה לעזור לאנשים אחרים כבר, ובזה אני לא מצליחה לטפל, והכל התחיל לצוף גם בדכדוך, מה קורה לי, מה זה. טוב, ואז מכירה את זה, שפשוט אסף אייל אומר לך, למה שאתה תלכי לרופא? כן. הכי obvious. קחי כדור למה או יש משהו. רופא? הוא ייתן לך כדור, שחרר את השרירים, תעשי קצת פיזיותרפיה, נגמר סיפור, מה את בוכה? המה את בוכה הזה, את יודעת, שאצלך בראש עוברת כזה משבר, ואת אומרת, מה זה מה אני בוכה? זה הרבה יותר גדול בדיוק, מהשרירים זה הרבה יותר גדול. למה אני לומדת כבר 3 שנים? למה אני כל כך באמת גם מאמינה בטיפול הטבעי? זה באמת משבר אמונה, אבל אז אמרתי, באמת שהסבל לא עבר. די, שחררי, ניסית. יש הרבה פעמים שכן, אנחנו צריכים ללכת לרופא. הכל בסדר, זה שאת לומדת נטורופתיה, זה שאת תכף מסיימת והולכת להיות מטפלת בעצמך וכבר מטפלת בעצמך, זה לא אומר שיש פעמים שכן, אני צריכה רופא, אני צריכה שרופא יציל אותי עכשיו, תציל אותי מהכאב הזה. אמרתי, טוב, אני הולכת לרופא. זהו, אני הולכת לאורתופד, הוא יעזור לי, הוא ייתן לי משהו, יאללה. תהי בחמלה לעצמך, כל מה שאנחנו אומרים, עשיתי כדי להיות עם זה בשלום. טוב, אני פותחת את המכבי, קובעת תור לאורתופד, בוכה, זה, בוכה, אין תורים, בוכה, בסוף היה תור, בסדר. אני הולכת, וואלה, מרפאה, אין אנשים בתור, רופא זחוח, יושב בכיסא שלו, לא מרים את העיניים שאני נכנסת לחדר, כמו שאנחנו רגילים, הסיפור הרגיל. טוב, אני אומרת לו, תשמע, הוא אומר לי, מה קורה, מה קרה? אני כבר כמה ימים לא יכולה לזוז, מאוד מאוד כואב לי. אפילו לא בודק אותי, לא נוגע, לא קלם, בקושי מרים אליי את העיניים, שאת זה אנחנו כבר רגילות, לצערנו הרב. אפילו חייבת לציין שמאחוריי לא היו אנשים, הוא לא היה בלחץ, לא היה כאילו, אתה יודעת, לתקתק כמו רופא משפחה, כל 5 דקות בחדש. היה לו מלא זמן. גם לפני זה לקחנו זמן שהוא קרא לי גם פנימה, הוא היה במחשב, שיחק, לא יודעת מה, שולי המוקשים. סוליטר. פעם שיחקו שולי המוקשים, מה משחקים היום? סוליטר גם. זוכרת שולי המוקשים? זוכרת. אני קראתי לזה שולה מקשים. שולה, למה? אומר לי, טוב, אני רושם לך כמה זה לשחרור השרירים, כמה ימים יעבור. זה טוב. ואז אני אומרת לו, תקשיב, בחודשים האחרונים יש משהו, תופעה שאני קצת מתעלמת ממנה, פה נפוח לי בזרת, כאילו בעצם, העצמות כאילו דלקת כזה, העצם בולטת ונפוחה וכואב. כשזה בא במגע עם דברים זה כואב. טוב, הוא מסתכל על זה, תביא לי את הידיים שלך. גידול. מה? עכשיו כאילו בצחוק. אוקיי, נבלתי. אבל מה זה לא מצחיק? קודם כל, זה לא מצחיק. אם היית מרים את העיניים, תקשיבי, הגעתי אליו עם עיניים נפוחות מבכי. מספיק היה להרים את העיניים ולראות שיש פה בחורה מעורערת. לא מתרגש מזה, יש לך את הרגישות, הוא אומר לי. עכשיו אני גם ככה מוסרטת עם העורף, עכשיו זה כואב לי, אתה אומר לי זה. אתה אומר לי גידול. טוב, שולח אותי עם תרופות, אמרתי, טוב, אין לי מי לדבר גם ככה, אני אפילו לא אשאל אותו על התרופות, תן לי ויאללה. נכון. משבר אמונה, כן? כאילו יום קשה, יום קשוח. במקביל לזה, הסיפור קצת ארוך. כן. הרגשתי ממש יובש רציני בפה. הרגשתי שכאילו אני לא מצליחה לדבר, מרוב שאין לי רוק. משהו? פסיכי, קרה לך פעם? לא. לא. כנראה שזה, טוב, מיליון, כן, סברות. מיליון. סטרס, חרדה, גיל מעבר, אלוהים יודע, הכל ביחד. טוב, אני הולכת לרופאת פה.
לראשונה בחיי, שגם הזמנתי דרך מכבי, גם תוך משבר אמונה עמוק, גם בבכי. איך הלך מהרגע לרגע רופאים? היה, תורים. כי מי הולך לרופאת פה? בואי, סתם. כן, אבל בטח יש אחת כזאת בכל מכבי. נכון, רופא פה, זה ממש נכון. במקרה כנראה היה ביטול. בקיצור, הלכתי גם לרופאת פה, באותו היום. כמה שעות אחרי האורתופד. עדיין בוכה, עדיין נפוחה, עדיין עיניים אדומות, עדיין עורף לא זזה, יושבת אצל רופא פה, בדיכאון, אומרת לה, אין לי רוק בפה, אין לי רוק בפה. תושיעי אותי. היא אמר לי זכותה, הרימה את הראש אליי, התייחסה אליי ברצינות, לא זלזלה, לא אמרה לי גידול, לא שלחה אותי הביתה עם תרופות שהיא לא מספרת לי מה היא רשמה לי. היא הסתכלה עליי, אמרה לי בואי וזה, לחצה לי פה על הבלוטות הרוק, היה קצת כזה לא נעים, כמה שניות, אמרת לי טוב, הבלוטות רוק שלך לא מתפקדות, אני לוחצת, לא יוצא כלום. איזה יופי, איזה כיף של יום, איזה כיף של בשורות טובות. גם אין לי בלוטות רוק, גם אני לא יכולה לזוז, גם יש לי גידול. גם באמת, כאילו, פן של יום. אני מאוד משתדלת לא לבכות את זה. אז אומרת לה, מה זאת אומרת? למה אין לי בלוטות? מה קורה? תוך כדי שאני מתקשה לדבר, כי אין לי רוק, כאמור. ואז היא אומרת לי, אני לא יודעת, צריך לעשות סדרת בדיקות להבין מה קורה עם הבלוטות רוק. תגידי, יש אולי קשר לגיל מעבר? כאילו, אני לא יודעת, אני מרגישה כל מיני סימנים. הקיצור, אמרת לי, לא, חד משמעית, ואני חותכת אותי באמצע המשפט, לא, אין שום קשר לגיל, נפנפה אותי גם עם תרופות, עם בדיקות, מה שלא רוצה, יש תרופה שמעוררת את הבלוטת רוק, שאת לוקחת אותה בלילה, ויש לה מלא תסמינים, אז היא אומרת לי, תהי קרובה למיטה, לא משנה מה את עושה, תהי קרובה למיטה, ושוב, משבר אמונה, אני אומרת, מה קורה, אלוהים, מה אני עושה? יצאתי ממנה, באמת במצב קשה מאוד, והלכתי, שמתי פעמיי לבית המרקחת, לקנות את כל שלל התרופות המדהימות שנתנו לי. טוב, אני הולכת לרוקח, הרוקח מסתכל על התרופות, הוא אומר, את יודעת שהאורתופד רשם לך תרופה, כאילו אנטי-דיכאונית. גוש אמרנו? אמרנו. יצא. לא, יצא הגוש. התחלת לפקורת את זה לרוקח. כאילו, אז זה שרשמת לי תרופה הזאת, מה זה אומר? זה אומר, אחד, שכן ראית שעומדת מולך בחורה בדאון, משהו עובר עליה, והיא צריכה, כי הוא אמר לי, אני אתן לך מים מרפא שרירים. עכשיו, התרופה הזאת, לא נציין את שמה, היא גם עוזרת להרפאת שרירים. אבל היא קודם כל מוגדרת כאנטי-דיכאונית, הרוקח חייב להגיד לך את זה. אוקיי. היא ממכרת מאוד, בגלל זה נותנים אותה למעט ימים, היא משפיעה גם על המצב רוח מאוד, כאילו, בוא תשקף לי מה אני הולכת לעבור עכשיו עם התרופה הזאת, ואם הבחנת אותי עם איזשהו סוג של דכדוך, לא תשקף לי. לא תגידי מה עובר עלייך לאחרונה, אני רואה שאת קצת זה. את רוצה שאני אתן לך משהו קצת להתרומם, זה גם יעזור לשרירים, זה גם יעזור לך עם החרדה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, כן, היא גם מרפאה שרירים אולי, אבל זה לא, בהגדרה שלה זה לא מה שהיא עושה. אמרתי לו, לא תודה, אני אסתדר לבד, חוזרת הביתה, משבר אמונה יותר גדול ממה שפתחתי את היום, ולא ידעתי לאן אני הולכת מפה. לא הרגשתי שאני לא מצליחה לטפל בעצמי, הרגשתי אכזבה מעצמי, הרגשתי אכזבה מהלימודים, מהרפואה המשלימה, מהרפואה הרגילה, ופשוט הרגשתי הכי לבד בעולם, ואמרתי, מה שיהיה יהיה, אני אקח את התרופה, לפחות אני אצא מהדיכאון, ואני אשן בלילה. חזרתי לבית מרקחת, וקניתי אותה. ולקחתי אותה 4 ימים, רושמתי אותה ל10 ימים. לקחתי 4 ימים, זה מאוד הקל לי על העורף, וכן, הרגיע אותי באופן כללי, ועזרה לי מאוד לישון. שווה. וזהו, ואני חושבת, ואז חשבתי על זה, על הלימודים שלנו, ועל הרפואה המשלימה, שאנחנו באמת מאוד מאמינות בה, אנחנו יודעות את הכוח המניעתי שיש לה, של הרפואה המשלימה. אבל הוא כוח מניעתי. הוא כוח מניעתי, ולא מספיק מדברים על זה אולי. שגם מי שבאמת הוא חסיד הרפואה המשלימה, ואנחנו מאוד בעד מניעה וריפוי טבעי, אין ספק פה בכלל. אבל האם לפעמים, ומתי, יש מקום ללכת לרופא, ולהגיד, בזה אני לא יודע, אני לא יכול לטפל, התפרץ כבר משהו, זה כבר לא מניעה, אני צריך עזרה של הרפואה הקונבנציונלית. תראי, ניסית את הטבעי, ניסית משחות ודברים שאת לקחת בעצמך, וזה לא שזה לא עובד, זה פשוט, זה לא אינסטנט, כמו הרפואה מודרנית. זה בטוח. זה עובד בצורה אחרת. זה בדיוק הבעיה, שאנשים מתייאשים, כי אומרים, אוקיי, אבל אני סובל, את נותנת לי משהו שאולי ישפיע עוד 4 ימים, אני עכשיו לא יכול לעשות את הכאב הזה, אני לא ישן בלילה. כי התרגלנו לקחת כדור, חצי שעה מקסימום, אני ממצב שאני גמורה במיטה, אני מתפקדת, אני מתחילה להפעיל מכונות בבית, ואני יוצאת לסופר וסידורים,
כי אין לי זמן עכשיו לשבת ולנוח, שזה מה שהגוף מבקש. לגמרי, חלוטין. וזה גם משפיע על איך שאני במנוחה, אז את כל הזמן בגילט הזה. רגע, מה עכשיו אני אשכב לי? אני במנוחה, זה כאילו אין לגיטימציה גם מהחברה. גם שאת אימא לילדים, את צריכה להכין להם אוכל, את צריכה להסיע, את צריכה זה, מה עכשיו? תפוס לך קצת הצוואר, קומי תתחילי לעבוד. וזה באמת, יש פער נורא גדול בין מה שהגוף מבקש, לבין התכתיבים של המציאות. ואיך אנחנו מגשרים על הפער הזה, ומתי אנחנו כן אומרים, זה בסדר, לקחת כמה ימים כדורים. ומה לגבי בן אדם שצריך טיפול תרופתי ארוך טווח, לא של כמה ימים, אפילו for life. שאלה מאוד טובה, פה התלות מקבלת איזשהו כיוון אחר, יותר ולפעמים הטיפול הטבעי גם מתנגש עם התרופות האלה. בוא נגיד בלוטת התריס. עכשיו תקחי את ההורמונים מבחוץ. גם לא משנה כמה תרצי וכמה דברים טבעיים תעשי. הבלוטה לא בתפקוד. היא לא יודעת לייצר את ההורמונים. לא יקרה. רציתי להגיד שרציתי רופא אחד שיראה אותי. יראה את התמונה הגדולה של מי אני. לא רק את העורף ולא רק את הגידול ולא רק את זה שהבלוטות שלי לא מתפקדות. יראה בחורה בגיל 45, שיכול להיות שהיא בפרימנופאוז שלה, שהמחזור שלה כבר לא סדיר, שהיא חובת תסמינים של גיל המעבר, שהיא חובת דכדוך. את לא יכולה לדרוש את זה מרופא בקופת חולים. נקודה. וזה רופא שיקצו לו 10 דקות במקסימום לשבת איתך. את יודעת מה, זה גם לא קשור אפילו לזמן, כי אין רופא אחד שיראה את כל התמונה ברפואה קונבנציונלית, בניגוד לרפואה המשלימה, שאת באה לנו נטורופטית, ואת עוברת את כל השאלון הארוך הזה שמלמדים אותנו לעשות, את התשאול העמוק, אין מצב שאת תפספסי, כי את תקחי את כל הגורמים בחשבון, את רואה את הבן אדם, הצלבות, את עושה את החיבורים. זה לא רק עניין של זמן, זה לא רק עניין שהוא צריך לתקתק, הוא מתמחה באיבר אחד, הוא למד להתמחות באיבר אחד. אבל גם לעבור, ראית את השאלון שיש לנו, גם לעבור על כל האיברים, מה מתפקד, איך מתפקד, אורח חיים, זה לוקח זמן. אבל כשבן אדם בא ומתלונן על דברים מסוימים, את מתחילה עם המערכות שהוא מתלונן, אוקיי? נכון. אז כואב לי בעורף, אז יש פה עניין של שרירים שהרבה פעמים נגרם ממתח וחרדה, זה דברים שהם ידועים, זה לא עכשיו צריך איזה, נכון? דלקת מפרקים, יכול להיות, התחיל לך עכשיו, קודם כל, מתי זה התחיל? ממתי? הוא לא שאל אותי אפילו את זה. בום, 5 דקות, את מקבלת תמונה קצת יותר רחבה, עזבי, את לא תקבלי תמונה אולי מקסימלית, אבל קצת יותר רחבה, לבן אדם שעומד מולך. וואלה, ואני רואה שקצת, כן, נכון, לא, אין רופא כזה ברפואה הרגילה. אבל הוא לא שאל, הוא פשוט נתן לך כדור לזה. ולכן האכזבה... אני כבר שנה, אני חושבת, עם המשבר הזה שאני מדברת עליו, כמובן בתקופות, בגלים, משבר אמונה, ממש בתחום שלנו, אני מאוהבת בתחום שלנו, אני מאוד מאמינה בתחום של הנטורופתיה והרפואה הטבעית והרפואה המונעת. אין לי ספק שזה יכול לפתור ולמנוע, זה יכול קודם כל למנוע הרבה מצבים, וזה גם יכול לפתור. אבל באדם צריך להבין שזה לוקח זמן. נכון. ובסוף זה גם לא יכול לפתור כל דבר. נכון. גם את זה צריך להבין. נכון. והמורכבות שאני באופן אישי מתמודדת איתה, זה משהו שהוא עולה אחת לכמה זמן. וכשאני מנסה לטפל בעצמי, בדלקת מפרקים, עם כל מה שאני עושה, שזה התוספים וזה התזונה, ובאמת מאוד מאוד מקפידה על הדברים, גם ברמה הנפשית של הרגעה, כי אנחנו יודעים שסטרס זה משהו שהוא מאוד מעורר מחלות אוטואימוניות. אני עושה מדיטציות, ואני על זה. ועדיין אני מתלקחת. זה עדיין קורה. ועדיין עדיין את מוצאת את עצמך אחת לכמה זמן? אחת לכמה זמן. בבית חולים כזה או אחר. כן, כי מה הפתרון? גם כשאני מושכת בבית ומנסה את הטבעי, מה הפתרון? אני איכשהו מתגלגלת ליחילות, כי אני סובלת. לא רוצה לסבול. אני סובלת ויותר מזה, יש פה איזשהו אלמנט של פחד, שאני חוששת שאני מזיקה לעצמי, בזה שאני מונעת מעצמי טיפול קונבנציונלי. ברור. תוסיפי לזה את הסבל שבאמת אני כמה ימים מעבירה בבית, אז אני בסוף... ותוסיפי את הקולות של המשפחה שתלכי כבר לרופא, למה אתה לא הולכת לרופא? הקולות של המשפחה והקול הפנימי גם, הקול הפנימי של כאילו נופר עד מתי, כאילו... נכון. אוקיי, גם פעם שעברה אמרת, יאללה, זה פעם אחרונה, אם מה שאני עושה לא מראה שיפור, גובל בהתעללות. אז פעם הבאה אני כבר כן אתחיל לטיפול תרופתי. וכן, ובסוף אני מגיעה לאיכילוב, אני מגיעה לרופאה שלי, אני עוברת מה שאני עוברת עם הברכיים, שזה ניקוז וזריקת סטרואידים למפרק. אני זוכרת את הפעם הראשונה שעשיתי את ההליך הזה, לפני 3 שנים. זה היה הדבר הכי כואב שעברתי בחיי, ועברתי 2 לידות.
הניקוז עצמו? הניקוז עצמו זה נוראי. אני מאז עברתי את זה עוד 9 פעמים, אני חושבת. זה כאילו כבר נהיה לי כזה באהלן אהלן. אני הולכת לנקז רגע את הברכיים. כן, נקזו לי. כאילו, אז התחושה גם הפנימית שמתלווה לכל הסאגה הזאת, היא לא נעימה. אני מרגישה סבתא שלי. כן. כאילו... זקנה. אני בחורה בת 42, צעירה מאוד. בת 42, פאקינג הולכת, לא אומרים פאקינג, הולכת לנקז את הברך. Who does that? כאילו... סבתא שלי. סבתא שלי מנקזת את הברך. זה קשה מאוד. זה קשה מאוד. ואז כל פעם שאני... מה לרפואה המשלימה יש להציע בתחום הזה? אני אגיד לך, אז כל פעם שאני באה ככה עם הזנב בין הרגליים לרופאה שלי באיכילוב, היא תמיד יש לה את המבט הזה של... נו, כאילו... עד מתי? עד מתי אנחנו ניתן עוד צ'אנס ונמתח את החבל הזה, כאילו... די, את סובלת, את מזיקה לעצמך, היא אומרת לי את זה באלו המילים, את מזיקה למפרק. זה לא נכון שהמפרק חווה כל כך הרבה דלקות. וואו. כאילו, ויש טיפול תרופתי, יש טיפול תרופתי שהוא נהדר ורואים תוצאות איתו. אבל אז את קוראת את התופעות לוואי. את קוראת את ההתוויה של התרופה הזאת שהיא רוצה לתת לי, מדכאת מערכת חיסון. זו תרופה שנותנים אותה לחולי סרטן, כאילו... הראש כבר משלים, הראש כבר עושה 1 ועוד 1. ואני... נכון. כמו שאני הרגשתי בהתוויות של האנטי דיכאוני, שגם אמרתי, קודם כל תייגת אותי כבן אדם דיכאוני, כאילו זה מה שזה אומר לי, יכול להיות שצריך בראש, אתה בכלל לא חשבת בכיוון ורק חשבת על הרבה שרירים, סביר להניח שזה מה שזה היה. אבל תשקף, תגיד, אני נותן לך משהו, היא מודלת כך וככה, אז כן, יש פה גם את העניין הזה של, רגע, יש פה, לכל תרופה, יש תופעות לוואי, שזה בניגוד לטיפול הטבעי. הרבה פעמים נכון. יש תופעות לוואי, אבל זה בדיוק, בגלל זה אנחנו כל כך אוהבים את הטיפול הטבעי. אבל את יודעת מה התופעות לוואי של טיפול טבעי? הוא פשוט מציף, הוא יכול לעשות לך רגרסיה, לפני שהוא ייתן את ההטבה, הוא יעשה לך אולי רגרסיה. שגם את זה, האחריות עלינו מוטלת להגיד, לשקף. וגם את זה אנחנו משקפים, אבל כשאת מבינה את ההיגיון ברגרסיה, הגוף צריך קודם כל להציף, קודם כל להוציא החוצה, לפני שהוא מתנקה, לפני שהוא באמת מטפל. אז את אומרת, יש פה איזשהו היגיון. אתה לא יכול לטפל במשהו חבוי, אתה חייב להביא אותו לתודעה. בדיוק. אתה חייב להביא אותו לפני השטח. יש לך היגיון בצורת העבודה הזאת. נכון. אין לי פה היגיון בזה שאת רוצה עכשיו לדכא לי את מערכת החיסון. נכון. את חושפת אותי לכל כך הרבה בעיות אחרות. סבבה, את לא תרפי, את תטפלי לי בנקודתי הזה של הדלקת שחוזרת לי בברכיים, שאולי יהיה לי עכשיו שקט ממנה, אני לא יודעת מה, לעשור, ואולי גם לא. אבל מנגד, את תפתחי אותי לכל כך הרבה אופציות אחרות, שלא בא לי. נכון. כאילו אני אומרת, וואלה. מה עשינו פה, כאילו, נכון? אני מעדיפה להמשיך לנסות את הטיפולים הטבעיים ואת התוספים, ולקוות שמשהו כן יתפוס, וזה יפסיק להתלקח, וכאילו לשמור על עצמי באיזשהו אופן, מדברים אחרים. או אולי זה אחר המוכר, אז אני כבר יודעת להתמודד איתו. מה התרופת סבתא לסבתא? יש טיפול טבעי למה ש... חד משמעית, כן. גם אם לא מצאתי אותו עדיין, אבל את מאמינה שהוא קיים. את הפרוטוקול שלו, הוא קיים. חד משמעית, אני מאמינה בזה באמת. לא הייתי מתנהלת ככה אם לא הייתי מאמינה בזה. הנושא של המניעה בעולם הזה של הנטורופתיה הוא סופר קריטי. כן. כי אני חושבת שכל מה שאני עושה היום, אני כן מונעת מעצמי איזושהי הידרדרות מסוימת. אז נכון, אולי עוד לא הגעתי לנחלה, כמו שאומרים. כן הייתה לי רמיסיה של 9 חודשים, שזה המון בשביל כל העולם הזה של הטיפול הטבעי, שזה תזונה היא חלק בלתי נפרד, ותוספים, וצמחי מרפא, וארומתרפיה. באמת, כל דבר כזה אני חושבת שהוא עוזר, והוא העולם הזה... שאנחנו בעצם מדברים על מה? תזונה אנטי-דלקתית? כן, זה הדגש, זה הדגש. תזונה שהיא אנטי-דלקתית, ממש להתרחק ממזון אולטרה מעובד, תעשייתי, כל מה שבאריזות ורחוק שנות אור מהמוצר המקורי, הגולמי שלו. גלוטן, חלב. כן, אלרגנים למיניהם, גם אם אין לי אלרגיה ספציפית, אז כן לנסות להימנע או לצמצם כמה שניתן.
קורקומין, אומגה 3, ויטמין D, כלומר, שהם באמת מאוד מאוד יעילים למגוון מאוד רחב של מחלות כרוניות. ואת אומרת שזה מה שניסית עד היום, ומשהו בזה כנראה לא היה מספיק, כי בסוף כן הגעת לנקודה של ניקוז. כן ולא, כי אני לא יודעת אם זה, אני לא חושבת שזה הפריע. אני חושבת שיש פה פשוט, זה מורכב מהמון גורמים. זה לא דבר אחד, זה לא רק תזונה. זה לא רק תזונה, זה לא רק איזה תוספים, זה לא רק איזה צמחי מרפא, כאילו, זה מכלול שלם שמביא כל פעם להתלקחות. זה גם מצב רגשי, חייבים להגיד. זה המון מזה מצב רגשי. עכשיו, אנחנו כבר שנתיים במצב רגשי שהוא בלתי אפשרי, כאילו, כל הרכבת הרים הרגשית הזאת שאנחנו חווים, יש פה המון התפרצויות והתלקחויות מחדש של מחלות אוטואימוניות, אני בטוחה שלא רק אצלי. והרעיון בנטורופתיה הוא קודם כל במניעה. רוצים למנוע מהמצב שאני מראש לא אגיע בכלל למצבים האלה. וזה העולם הזה. נכון. של הרפואה. אוקיי, אז איך נסכם את המפגש הראשון שלנו? נראה לי נחזיר אותך בתור התחלה. אנחנו יכולות לסכם את המפגש הזה בקונפליקט שיש, אני די בטוחה, כל מטפל שעוסק ברפואה משלימה, בין אם הוא נטורופט, בין אם הוא עוסק ברפואה סינית, מה שלא יהיה, וזה משהו שכן, חשוב לנו להציף, כי אנחנו מרגישות שזה לא מדובר מספיק, הקונפליקט שיש אצל מטפלים, שגם יש פה תסכול שהוא נורא גדול. תסכול וקונפליקט, נכון? זה תסכול וקונפליקט. תסכול מהמגבלות של הרפואה המשלימה. והעובדה שזה לא עובד באותה מהירות. באותה מהירות, והקונפליקט מתי אני נותן לזה עוד צ'אנס ועוד צ'אנס ועוד צ'אנס, עד לפני שאני הולך לרופא ולוקח כדורים וטרופים וכדורות. מתי זה קורה? וזה קונפליקט שאני בטוחה שפוגש כל אחד, ועכשיו אנחנו צריכות ללכת לדפוק בקבוק רוזה, כדי להתמודד עם הקושי שבצילום פודקאסט, ונתראה ברוזה הבא. יאללה, סיימנו את הפרק הראשון. מה נדבר במפגש הבא? אני חושבת שאולי נעשה כזה שאלות של כל מיני מיתוסים בעולם הזה. בעולם הטיפול הטבעי? כן. אוקיי. סבבה, צ'ירס. יאללה, נתראה בפרק הבא.